face. Tell me that you love me, even if it's fake. שלום יוטיוב, בסרטון הזה אנחנו נלמד איך אנחנו יכולים לראות את התמונת פרופיל באינסטגרם, מה שבלתי אפשרי כרגיל, כן? במצב רגיל אנחנו לא יכולים פה, אי אפשר לראות את זה יותר גדול. לצורך העניין לקחתי פה את האינסטגרם של קריס בראון, ועכשיו אנחנו נראה מה אנחנו עושים. ואוקיי, אז אתם מגיעים פה לדף של מי שאתם רוצים, עושים פתח תמונה בכרטיסייה חדשה, לחצן ימני. אפשר אותו דבר בפלאפון, יש לכם פה לחצן, שכן, יהיה לכם בזה copy URL, אתם מדביקים את זה בגוגל קרום, ואז עושים אותו דבר, לוחצים הרבה זמן על התמונת פרופיל, ופתח תמונה בכרטיסייה חדשה. פתחנו. עכשיו עדיין, זה קטן, אנחנו רוצים את זה יותר גדול. אז אתם מחפשים בקישור, אתם רואים 150 כפול 150, פה, הנה. אז אתם מוחקים את כל זה, כולל ה-S, אוקיי? ה-S מצד שמאל, אנחנו נעשה פה מחק. עכשיו רואים שני סלאשים שנשארו לנו אחד ליד השני, ככה, הנה פה. נמחק פה, ונלחץ Enter. הנה, התמונה גדלה לגודל המקורי שלה. אפשר לעשות ככה עם כל תמונה, הנה אפשר גם לשמור אותה, להעתיק וכל דבר. ככה אפשר בעצם לראות כל תמונת פרופיל של כל אחד. מקווה שזה עזר לכם, לא ראיתי מדריך כזה עוד. אם עזר לכם תקליקו על לייק, כן, תרשמו לערוץ. יהיו עוד סרטונים כאלה, סרטונים שאני לא ראיתי שיש, כן, אז תודה רבה על הצפייה. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.